בואו נדבר על זה שהדמוקרטיה שלנו לא בסכנה. בחודשים האחרונים שמעתי יותר מדי אנשים, במיוחד קולגות בתקשורת, שמסרבים להיות מודאגים מההידרדרות בדמוקרטיה הישראלית. דיבורים אפוקליפטיים הם אמרו, פומפוזיות מיותרת, פאניקה פופוליסטית, ועוד כל מיני אמירות שבאות להדגיש עד כמה כל המטריעים על הסכנה הם פשוט חבורה של נביאי זעם. ואז אתמול קרה. אזרחי ישראל יצאו לממש את זכותם הדמוקרטית במסגרת המגבלות ונרמסו באלימות שאין להסביר אותה מאשר כאילו הוכתבה מלמעלה. האלימות שהופעלה אמש כנגד המפגינים הייתה כזאת שאנחנו רואים רק בימים חשוכים מאוד. ואלה הימים האלה. אלה דברי הימים האלה. מעשה הימים האלה. מפגינים מוקים על ידי שוטרים, מפגינים מוקים על ידי אזרחים אחרים שלא מסכימים איתם, אזרחים נתלשים מילדיהם בכוח ואכזריות שכאילו אין לה הסבר, אבל יש לה. ההסבר שלה הוא ההסתה הבלתי נגמרת. ההסתה האכזרית, ההסתה המתוזמרת, ההסתה מלאת הפוזיציה והאינטרסים שכל כולם רחוקים מלהיות האינטרסים שלנו, הציבור. מאיפה אתם רוצים שאני אתחיל? מחסרי הבושה שקוראים לעצמם נבחרי ציבור? מחבר כנסת שיושב על כיסא היושב ראש ומבזה את הכיסא בכך שהוא משפיל חברת כנסת על הדוכן? משרה שקוראת למפגינים אנרכיסטים ומחבקי נגיפים? משר ההתיישבות שמבקש לסתום את הפה לפרשן שיושב באולפן חדשות? או לשר המשטרה שמגבה את האלימות של המשטרה אתמול, אחרי שלפני שנייה וחצי הוא האשים את אותה משטרה בתפירת תיקים לנתניהו? מאיפה להתחיל? בחוסר הגינוי ובשתיקה מחרישת האוזניים של ראש הממשלה ירום הודו לאלימות של תומכיו כלפי המפגינים, בניתוק של החליפי שמצייץ על איחוד גרמניה בזמן שהאזרחים שלו חוטפים מכות, או באלו שיושבים בשקט מביש מתחת לאלונקה, בטענה שהם שם כדי לפלום את הפגיעה בשלטון החוק בזמן שהם ייזכרו בדפי ההיסטוריה, כאלה שנתנו יד לאובדן העשתונות והשליטה שמתקיימת כאן. מאיפה להתחיל? להאשים את השוטרים? למה, אתם חושבים ששוטר עובר הכשרה מיוחדת לאיך להיות בן אדם משודרג ולא מושפע ממה שקורה מסביבו? למה, מי אתם חושבים שהשוטרים האלה? פני המשטרה ואנשיה הם כפני החברה. חברה מוסטת, אלימה, נטושה, שמבינה שבעין הנגה, איש הישר בעיניו יעשה. והישר, ממזמן כבר לא ישר כאן. האמת, ממזמן כבר לא אמת כאן. המוסר כבר מזמן לא מוסרי כאן, והדמוקרטיה שלנו ממזמן כבר לא דמוקרטיה כאן. זו דמוקרטיה אינדיבידואלית, מלאת פוזיציה, רצון לשלוט ומעלימה עין מי שמתרחש מול עיניה. נכון, הדמוקרטיה שלנו אולי לא בסכנה, אבל היא דמוקרטיה מסוכנת. דמוקרטיה שלא רואה את אזרחיה ממטר, כי אנחנו לא מעניינים אותם בשום צורה. כי גם שירצח כאן מישהו, ימצאו איך להפיל עליו את האשמה, כי הוא משתייך למחנה הלא נכון, ולשם האיזון הקדוש, יביאו באולפני החדשות את מי שיסביר כמה נורא שהוא נרצח, אבל בוא נודע על האמת, הוא הביא את זה על עצמו. לשם הגענו, וזה מפחיד. בימים שבהם אנשים מתים בודדים במחלקות בבתי חולים, ללא אפשרות לקבל חיבוק פרידה אחרון מהיקרים להם מכל. בימים שרבים מאיתנו לא מצליחים לפגוש את ההורים שלנו לחיבוק נחמה, כי אסור לנו. בימים שהבית מתפרק, נותר לנו רק להמשיך ולהילחם, לקום מהסיוט האכזרי הזה על אמא ואבא, שנטשו את הבית, טרקו את הדלת ולא מסתכלים לאחור.